קדי, את בסדר? כן. איפה אנחנו? אומרקת של הנוצרים, אקסמה, אתה חטפת אותנו? אתה לא חושב שזה טיפה קיצוני? שום דבר לא קיצוני כשמדובר בביטחון המדינה. מה? על מה אתה מדבר? שנים אני מחזיק במכתב הזה. בהתחלה חשבתי שאלה שטויות, אבל אז כל מה שכתוב בו פשוט קרה ו... והבנתי שאין לי ברירה. על מה אתה מדבר, אקסמה? יום אחד יגיעו אליך אישה יפת גרוגרת, ובתה הגאונה ששמה מתחיל באות שין. ויגידו לך, תנו לסוסי היעור לגהק. הן ינסו לקלקל לך את התוכניות. אל תיתן להן. תקשיב, זה מה, אתה מדבר שטויות. אומייגאד. זה בדיוק מה שכתוב. תקשיב לי, זה מה, אתה מדבר שטויות. זה מה שאמרו שתגידי אחרי שאכלה אתכם ולספר לכם מה היה כתוב במכתב. 15 שנה אני שומר את המכתב הזה, ועכשיו הכל מתגשם. איך 15 שנה? אתה בקושי בן 14. אז זהו, אקסמה? אני לא אקסמה. זה היה רק סיפור כיסוי. אימצתי לעצמי את הזהות המושלמת כדי להיטמע. ואני גם לא סוכן מוסד, אלא מנהיג טרור ממשחוק מרושע שהולך להעיף את דיזינגוף סנטר באוויר. סליחה רגע, אז חלו איזה, אה? מה? אני חלו את הרגע, סליחה? אה? קדימה, קדימה. מחבק בגט, תמיד מציל אותנו.